שלום לכולם וברוכים הבאים לפודקאסט המשפטי שלנו. אני עורך דין גדעון גולדשטיין. היום אני רוצה לדבר איתכם כמה מילים על תיווך נדל"ן. מתי בעצם למתווך של נדל"ן מגיע דמי תיווך? כמה מילות אזהרה לפני שנתחיל, אין באמור בפודקאסט או בשאינו אמור בו כדי להוות ייעוץ משפטי, חוות דעת או תחליף לייעוץ משפטי אצל עורך דין. אז הפודקאסט הזה גם מוקלט לטובת מי שמעדיף לראות ביוטיוב, גם יעלה לאתר. נניח שראיתם דירה באתר יד 2 או באתר אחר, אתם מתקשרים מהצד השני, וזה לא משנה כרגע אם זה דירה למכירה או להשכרה, אתם מתקשרים, מהצד השני יש מתווך, אתם קובעים עם המתווך, רואים את הדירה ומתקדמים לעסקה. האם העסקה זאת אומרת אגב, קונים את הדירה או שוכרים את הדירה? האם המתווך זכאי לדמי תיווך? האם בכל מקרה הוא זכאי לדמי תיווך? מה קורה אם עברתם מתווך באמצע? מה קורה אם הכרתם את הדירה קודם? מה קורה אם לא סגרתם עם המתווך על כמה בדיוק דמי התיווך שלו? אז זה בצד שלכם אם אתם בעצם קונים או שוכרים דירה. מה קורה בצד השני אם אתם רוצים לפרסם דירה, פרסם את הדירה שלכם באתר יד 2, שוב, למכירה או להשכרה, עובר זמן מה ואתם לא מצליחים למכור או להשכיר, תלוי מה העסקה שאתם רוצים, ואז מתקשר לכם מתווך יום אחד ואומר, תקשיבו, תנו לי להשכיר לכם או למכור לכם את הדירה, תנו לי הסכם בלעדיות ואני אמכור לכם את הדירה. מה קורה אז? מה זה אומר הבלעדיות הזאת? מה המשמעות שלה? אז בואו נזכור את הדברים קצת מבחינת הדין הכללי, וזה גם עולה בעקבות שאלות ששואלים אותי מדי פעם, מה הדין הכללי של דמי תיווך, ואז ניגע בכמה נקודות מעניינות שיכולות לסבך את התמונה. קודם כל, יש חוק ברור בנושא חוק המתווכים במקרקעין, ולמרות שנחקק החוק, ויש אותו כבר הרבה זמן, הרבה מהמתווכים לא מחתימים את הלקוחות על הסכם תיווך, יש להם כנראה איזשהו רצון להסתיר משהו או אי נעימות, אז הם לא מחתימים ואז יש לנו בעיות. אבל בואו נראה מה קורה ומה מזכה את המתווך בעצם לדמי תיווך. צריכים להתקיים כמה תנאים, אני אקח אתכם רק לשורה התחתונה. סעיף 14 לחוק המתווכים במקרקעין תשנ"ו 1996 קובע שמתווך במקרקעין יהיה זכאי לדמי תיווך מאת לקוח, אם יתקיימו כל אלה. אחד, הוא היה בעל רישיון בתוקף, והכוונה לבעל רישיון תיווך, בהתאם לחוק שחל באותו רגע. 2, הוא מילא אחר הוראות סעיף 9. בואו נעצור רגע ונראה מה זה אומר סעיף 9 לחוק. סעיף 9 אומר שיש דרישה להזמנה בכתב. כלומר, מתווך במקרקעין לא יהיה זכאי לקבלת דמי תיווך, אלא אם כן הוא מחתים אתכם, את הלקוחות, על הזמנה בכתב. לא מספיק לסגור בעל פה, לא מספיק משהו משתמע, הזמנה בכתב ברורה לביצוע פעולת תיווך במקרקעין. אבל זה לא מספיק, כי בהזמנה בכתב צריכים להיכלל פרטים. הפרטים האלה מפורטים, תכף נראה בתקנות של חוק המתווכים, ונראה מה צריך להיות שם. אגב, דיברנו קודם על בלעדיות, אותו מתווך שהציע לכם תנו לי בלעדיות ואני אזכיר או אמכור את הדירה שלכם, אז בלעדיות למתווך טעונה מסמך נפרד, כלומר לא מספיק אותו הסכם תיווך פשוט כללי עמוד אחד, אלא צריך להיות מסמך נפרד וצריכים להיות בו כתובים תנאי הבלעדיות. אם הם לא כתובים, יש הוראות בחוק מה הבלעדיות אומרת, מה הכללים שלה, אם זה דירה, אם זה נכס אחר, כמה זמן הבלעדיות, הכל מוסדר בחוק. עכשיו, בואו רגע נחזור ונפנה לתקנות ונראה, אוקיי, המתווך החתים אתכם על הסכם שירותי תיווך, מה צריך להיות בהסכם הזה? איזה פרטים מינימליים חייבים להיכלל בו, כדי שהמתווך יהיה זכאי לדמי תיווך. אז תקנות המתווכים במקרקעין, פרטי הזמנה בכתב, תשנ"ז 1997, קובעים כך, בהזמנה בכתב, לביצוע פעולת תיווך במקרקעין לפי סעיף 9א לחוק, יכללו לפחות הפרטים הבאים. 1. שמו, כתובת ומספר זיהוי של המתווך ושל הלקוח. 2. סוג העסקה שפעולת התיווך מבוקשת לגביה, כגון שכירות, מכירה. 3. תיאור הנכס נושא פעולת התיווך. 4. מחיר העסקה המבוקשת בקירוב. ו5.
הסכום המוסכם של דמי התיווך או שיעור דמי התיווך המוסכם מתוך המחיר שבו תתבצע העסקה, ואם זה כולל מע"מ או לא כולל מע"מ. מה זה אומר? אגב, רובכם מכירים בטח את הכלל אצבע הזה שעל שכירות, לא על שכירות אפשר לדון הרבה, אבל על מחר של דירה משלמים 2%. אבל זה לא קבוע בחוק. 2% זה איזשהו כלל אצבע שאגב כן נקבע בפסיקה של בתי המשפט בתור משהו שאם אין הסכמה עליו אחרת, אז לוקחים את 2% בתור כלל האצבע, אבל בהחלט יכולים להיות מקרים אחרים, יכול להיות שאתם תסכימו עם מתווך לסכום יותר נמוך, אולי המתווך גם ידרוש יותר גבוה, אני לא יודע, אבל על פי רוב אפשר להתמקח עם המתווך, ומה שאתם כותבים בהסכם זה מה שיקבע. התנאי השלישי, אמרנו שיש 3 תנאים, 1 זה רישיון, 2 הזמנה בכתב, ו3 תנאי שלישי לזכאות לדמי תיווך, שהמתווך היה הגורם היעיל שהביא להתקשרות הצדדים בהסכם מחייב. עכשיו נשאלת השאלה, מה זה הגורם היעיל הזה? אוקיי? אז לגבי בלעדיות, שדיברנו עליה קודם, מתווך שפעל בתקופת הבלעדיות וביצע את אותן פעולות, אגב, שהוא צריך לבצע בתקופת הבלעדיות, זה לא סתם ככה שנותנים לו בלעדיות, הוא צריך גם לבצע סדרה של פעולות, ואם הוא לא מבצע אותם הוא לא זכאי לבלעדיות. אבל הוא אומר לכם, אני אפרסם את זה באתר, אני אשים שלט, אני אפנה לאנשים, whatever, מה שהגדרתם איתו, אלה פעולות התיווך. אז אם מתווך עשה את פעולות התיווך בתקופת הבלעדיות, חזקה שהוא הגורם היעיל. אבל מה קורה אם לא? אוקיי, אז אמרנו, חוץ מזה שהמתווך צריך להיות בעל רישיון, וחוץ מזה שצריך להיות הסכם בכתב, הוא חייב להיות הגורם היעיל. המשמעות של גורם יעיל כבר נותחה בפסיקת בתי המשפט לפני הרבה שנים, היא נקבעה אולי בצורה יותר ברורה בהלכה של נקראת הנרי מוסקוביץ' נגד אסתר ביר, כמנהלת עזבון המנוח טוביה ביר וערעור שכנגד, בערעור אזרחי 2144/91, פורסם ב-1994 בפדים ממ"ח 3116. שם קודם כל נקבע שזה שהמתווך הוא גורם מסוים בשרשרת הסיבתיות, בבחינת סיבה בלעדיה אין, זה לא אומר שהתמלאה הדרישה של הגורם היעיל. אוקיי? ואז יש סדרה של מבחנים שנקבעו באותו פסק דין, ואגב, המבחנים האלה הם לא רשימה סגורה של מבחנים, אבל נציין אותם בכל זאת, כי בעצם זאת התחלה של ההלכה, וכך נקבע בעניין מוסקוביץ' נגד ביר, ניתן לציין בקווים כלליים מספר גורמים המצביעים על מידת היעילות בסיבתיות. א', מידת הדמיון בין ההצעה המקורית שבה היה מעורב המתווך לבין החוזה הסופי כגון נושא הנכס. ב', הקרבה בין תנאי התשלום ושיעוריו בהצעה המקורית לבין הגיבוש הסופי של החוזה. ג', חלוף הזמן בין ההצעה המקורית עד סיום העסקה. תארו לעצמכם, אני פותח סוגריים ואומר, תארו לעצמכם שראיתם דירה ולא סגרתם. עברו 4 שנים וחזרתם לאותה דירה ואתם מכירים את האנשים, את המוכרים, והמתווך כבר לא בתמונה. האם המתווך הוא עדיין הגורם היעיל? תחשבו, בינתיים עבר זמן, בינתיים המחיר השתנה, אולי התנאים של רכישת הדירה השתנו. לא בטוח שהמתווך הוא הגורם היעיל כאן, צריך לבחון את הדברים האלה. ד', מידת האינטנסיביות של פעולות המתווך, היקף המגעים, פגישותיו ושיחותיו עם הצדדים. אני אגיד לכם שיש פסיקה על כך שמתווכים לא עשו כלום, אמרו הנה הטלפון של בעל הדירה, כך תדבר איתו ויצאו מהתמונה. האם זה מספיק ושהם הפגישו בין שני הצדדים? אלה שאלות שצריך לבדוק. קיומו של גורם נוסף אשר סייע לצדדים בהשגת החוזה ומידת התערבותו של אותו גורם נוסף. גם כאן נפתח סוגריים ולומר שהיו מקרים שבהם אחרי שמתווך אחד היה בתמונה ולא הצליח להביא את הצדדים לעסקה או לקראת הסכם מחייב, הגיע מתווך שני שכן הצליח להפגיש בין הצדדים. מה לעשות? כישורי המשא ומתן שלו טובים יותר, הניסיון שלו היה טוב יותר, והוא כן הצליח. מה קורה למתווך הראשון? ו', תשלום דמי תיווך על ידי הצד השני, המוכר או הקונה, ושיעורם. ז', זהות הצדדים המנהלים את המשא ומתן כמצביעה על שמירת הזיקה הסיבתית. וח', הסתמכות הצדדים על ידיעה קודמת של מהלכי המשא ומתן ופעולה שאינה אלא הרמת חבל, מקום שבו הושאר, כדי ליצור המשכיות באותו מהלך.
שוב, הנסיבות האלה והמבחנים האלה הם רשימה שאיננה סגורה, ואפשר לפתח אותם ולקרוא אותם ולבחון אותם בהתאם לפסיקה. אז עד כאן הדין הכללי, מה דרוש כדי שמתווך יהיה זכאי לדמי תיווך. עכשיו אתם יודעים את זה. אז נניח שהבנתם את כל המבחנים ואת כל הדברים, ואתם אומרים לי יופי, אני יודע, מתווך בא אליי, אני רוצה לראות שיש לו רישיון, אני רוצה לראות שהוא מחתים אותי על הסכם, ואני רוצה לראות שמה שכתוב בהסכם, אלה הפירוט המינימלי שנקבע בתקנות, לראות שהכל מתמלא. יש בכל זאת מקרי קצה ונסיבות מיוחדות שבהם הדברים האלה לא קורים, עמדתי על חלק מהם ובכל זאת כדי להראות לכם עד כמה הנושא הזה לא כזה פשוט, אז הנה כמה מקרים מתוך פסקי דין. אמרנו, ראיתם דירה, לא התקדמתם לעסקה, לאחר כמה חודשים או אפילו כמה שנים, ראיתם את אותה דירה אבל הפעם ביד שתיים והתקשרתם והפעם לא היה מתווך בצד השני, ובסוף התקדמתם לעסקה ישירות מול בעל הנכס. האם המתווך שהראה לכם את הדירה בפעם הראשונה שראיתם, זכאי לראות אותה, זכאי לקבל את דמי התיווך גם עכשיו, למרות שראיתם את הדירה פעם שנייה בלעדיו וללא שום קשר, לכאורה. 2. הרבה פעמים קורה, וזה מצחיק, אבל יצא לי לעשות כמה עסקאות, שבהם אנשים מתקשרים למתווך, והוא מציג להם דירה, ואז מסתבר להם שזו דירה שהם מכירים בכלל באותו בניין, או בבניין ממול, ואלה שכנים שלהם, ואם הם רק היו תורכים, או יודעים שהשכנים שלהם מוכרים את הדירה, אז הם לא היו צריכים בכלל את שירותי המתווך. הם מכירים את הדירה, הם ביקרו שם לפני, כשהם ביקרו את השכנים. האם המתווך זכאי לדמי תיווך? נקודה נוספת, וסקרתי את זה באחד מהפרקים הקודמים, יש תקנות אתיקה למתווכים חדשות שנכנסו, אני כבר אמרתי, התקנות האלה, לדעתי האישית, אין להם שיניים, אבל בכל זאת נשאל שאלה, מה קורה אם המתווך מספר לכם פרטים לגבי הנכס, נניח אותה דירה, אבל הם לא נכונים, ורק בעקבות מה שהוא מתאר לכם, הרי אתם עוד לא מכירים את הדירה, הוא אומר לכם, תקשיבו, זו דירה 5 חדרים, רשומה בטאבו, יש לה אפשרות לזכויות בנייה נוספות וכו' וכו', ובעקבות זאת אתם אומרים, אתה יודע מה, אני רוצה לראות את הדירה הזאת, אני מוכן לשלם לך 2% על הדירה הזאת, חותמים לו על הסכם תיווך. מתקדמים בהסכם, מפעילים עורך דין, מפעילים שמאי, מגיעים בסוף לחתימת הסכם, אבל מה לעשות, זאת לא דירת 5 חדרים, זאת דירת 4 חדרים, ועוד הרחיבו חדר אחד בצורה בלתי חוקית, ועכשיו צריך לשפר ולקבל היתר בנייה לחדר הזה, ואין יותר זכויות בנייה, או זכויות הבנייה קטנות יותר, או המתווך שכח להגיד לכם כמה פרטים כדי לייפות את העסקה, כדי להראות לכם שההקלה היא יותר יפה, האם עדיין מגיע לו דמי תיווך? מה העונש למתווך שלא נתן לכם את כל האמת או את כל התמונה המלאה למרות שהוא ידע? מה קורה אם לא חתמתם למתווך על הסכם תיווך? אז אמרנו, הסכם תיווך צריך להיות בכתב. אוקיי, אז זה לא בעל פה, אבל נניח שהתכתבתם בוואטסאפ, ובוואטסאפ כתבתם לו, כן, אני מוכן לשלם לך כך וכך על דירה שתראה לי במקום כך וכך. האם זה מספיק טוב? האם זה נחשב הסכם בכתב? ונתתי את הדוגמה, מה קורה כאשר מתווך אחד ראשון ניסה להביא את הצדדים לכדי הסכם מחייב, לא הצליח, הוא לא היה מספיק טוב, הרי הרבה פעמים המתווכים לא נותנים לצדדים לדבר באופן ישיר, אלא הם הגורם שמתווך ביניהם ומנסים להביא להסכמות, מנסים לפתור בעיות, מחלוקות, אם הם טובים אז הם יודעים טוב את העבודה. אותו מתווך ראשון לא הצליח, המוכר החליף מתווך, הקונה החליף מתווך, הגיע מתווך נוסף, והמתווך הנוסף לא רק שהצליח הצליח להביא את הצדדים להגיע לכדי הסכם מחייב, אלא גם הצדדים שילמו לו דמי תיווך. האם עכשיו כשבא המתווך הראשון ואומר רגע, אני הייתי הראשון, אני זה שהראה להם את הדירה הראשונית, לקח להם זמן להתגבש ולקבל החלטות ולהתבשל, אבל אני הראשון, מגיע לי גם דמי תיווך. האם המתווך השני צריך לחלוק איתו דמי התיווך? האם צריך לשלם כאן כפל דמי תיווך? אז כל המקרים האלה ועוד נזכרו בפסיקה, ומגיעים לא מעט מקרים לבתי המשפט על סכסוך של דמי תיווך. אני מציע לכם, על מנת להימנע מהדברים האלה, תעבדו בשקיפות וביושר מהיום הראשון, ואני לא מדבר כאן למתווכים, אני מדבר כאן דווקא לציבור הלקוחות של המתווכים. תדאגו לסכם עם המתווך מראש כל דבר, לא להשאיר את הדברים
לאחר שרואים את הדירה ולאחר שכבר מגיעים להסכם, לראות רישיון תיווך. לחתום על הסכם תיווך זה בדרך כלל טופס פשוט, לראות שכתובים שם כל התנאים שנדרשים בחוק, לסגור על התשלום שמגיע למתווך ולהתקדם לעסקה. אני עורך דין גדעון גולדשטיין, מקווה שנהנתם, להתראות.